תודה. ואנחנו חוזרים לאירועים כאן בכנסת. המסע של חברת הכנסת הטריה פנינה תמנו שטה לירושלים החל לפני שנים רבות באתיופיה ונגמר היום בקודש הקודשים של הדמוקרטיה הישראלית. כתבתנו יאנה סורדנה נלוותה אליה היום בדרכה אל הרגע המרגש של ההשבעה במליאת הכנסת. פנינה תמנו שטה. חברת הכנסת פנינה תמנו שטה, מספר 14 ברשימת יש עתיד, רשמה היום היסטוריה אישית והיסטוריה לאומית. אני קודם כל חברת כנסת ישראלית ממוצא אתיופי ראשונה. אז ברור מאליו שיש לי חובה כפולה ומכופלת, גם עבור הקהילה שלי וגם עבור החברה הישראלית. חברת הכנסת הראשונה בת העדה האתיופית, אחת מ-27 אנשים בכנסת ה-19, שיא של כל הכנסות, בת 31 בסך הכל, תמנו שטה הפכה יום רשמית לנבחרת ציבור. להשבעה המרגשת קדם בוקר מרגש לא פחות, ולילה מתוח ומדור שינה. מתרגשת, כבוד גדול, זכות מאוד גדולה, ללא ספק. את הבוקר שלה החלה חברת הכנסת הצעירה דווקא בקניון, כשהיא בוחרת ז'קט ליום הראשון והחשוב. אתמול הייתה לי אופציה או לקנות בגדים או ללכת למסיבת פעילים שלנו בבת ים. מאוד היה לי חשוב לפגוש אותם. אז ממש בבוקר ככה אצתי לי וקניתי את מה שקניתי. אחרי שעה של נסיעה מביתה בפתח תקווה, תמנו שטה נכנסה בפעם הראשונה דרך השער המרכזי במשכן כחברת הכנסת. חברת הכנסת פנינה תמנו. תודה. שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. זה השם שלי. הרבה מצלמות, תשומת לב, רעיונות וטלפונים לא פוסקים. לתהילה הזאת היא רגילה עוד מימיה בתקשורת. היא פרצה דרך בעולם התקשורת כשהייתה האישה ממוצא אתיופי הראשונה שהגישה תוכנית אקטואליה חדשותית בערוץ 1, עורך הדין במקצועה, תמנו שטה שימשה ככתבת משפטית בערוץ 1 במשך כמה שנים עד השנה שעברה. כמישהי שגדלה דמויות לבנות, האמנתי שצריך גם דמויות אחרות, גם שחורות, כדי לבוא ולומר לילדים או להעביר להם את המסר שזו זירה שפתוחה לכל אחד, במיוחד בשידור הציבורי. כשהכניסה של רבים מאנשי הציבור לכנסת היא פחות או יותר צפויה, וזוהי רק פונקציה של זמן, כניסתה של תמנו שטה היא לא דבר מובן מאליו. כיוונת לפוליטיקה? מתי ידעת בחיים שלך שתגיעי לפוליטיקה? אני האמת, אל תספרי לאף אחד. אמא שלי אמרה לי תמיד שאני אהיה חברת כנסת. יש לי אמא מדהימה, היא די כיוונה ככה וסללה את הדרך כמה שיותר גבוה. היא עלתה מאתיופיה בגיל 3 במסגרת מבצע משה. את שנותיה הראשונות בארץ בילתה פנינה עם משפחתה במרכז הקליטה בפרדס חנה. כל דבר החל מהלימודים בבית הספר וכלה בהישגיה בתחום התקשורת ביצעה בהצטיינות, עם עקשנות והשראה רבה. כל דבר שעשיתי זה בא ממקום של שייכות. נכון שיש חלקים בחברה שלנו באופן טבעי של אנשים שהם פנים מכוערות, יש גילויי גזענות ואפליה, אבל בגדול אנחנו חברה חמה, מקסימה, חברה שמשוועת לשינויים. היום ליוותה אותה משפחתה ביומה הראשון כפוליטיקאית, כשהיא מבטיחה לגבות ולתמוך ברגעים הקשים. תמנו אם לשני ילדים, האחד הוא בן חצי שנה בלבד, השנייה בת 3. תראו, הוא מסתכל, הוא בהלם. מה אתה בהלם? סומך עליה ואני מאמין בה. היא הולכת בדרך שלה, בדרך של אמונה ויושר. אני מאמין שהיא תצליח להגיע כל מקום. כשכל הסקרים ניבאו ליש עתיד פחות מ-14 מנדטים, הסיכוי שלה להיכנס היה קלוש ביותר. מפלגתה הייתה ההפתעה הגדולה של ערב הבחירות, ו19 המנדטים שקיבלה הבטיחו לה מקום על מנת להשפיע. איזה יופי, הלשכה מוכנה. היום תמנו שטה מדברת עם המון מרץ. אך אנשים שמכירים את הפוליטיקה מקרוב יודעים כי המרץ עלול להתחלף באדישות, והרצון לשנות הרבה פעמים נתקל באינטרסים פוליטיים. מה שבטוח זה שאני לא הולכת להשתנות, אני לא שוכחת מאיפה אני באה, אני נשארת ונצמדת לעקרונות שלי.
לכן אני כאן, לא בשביל להתכבד בכיבודים. נושאים אחרים בחדשות. שר הפנים של בולגריה מאשר היום במסיבת עיתונאים כי יש ראיות המעידות על כך שארגון החיזבאללה הוא שעומד מאחורי הפיגוע בבורגס ביולי האחרון. בפיגוע נרצחו 5 ישראלים ואזרחים.